עכשיו זה כבר מגיע לפוקס ניוז, חדשות מיינסטרים בארצות הברית. ביל גייטס מממן מכספו האישי חלקים מאוד גדולים ב-World Health Organization, ארגון הבריאות העולמי. הוא שם את הכסף שלו שם, הוא אפילו שילם להם $50 מיליון כדי שיכריזו שיש מגפה. אוקיי, נחזור למשפט הזה עוד פעם. ביל גייטס שילם $50 מיליון לארגון הבריאות העולמי כדי שתוכרז מגפה כלל עולמית על ידם. וכל זה על ידי בן אדם אחד. The group actually needs Gates more than ever. With the U.S. taking a pause, he'll now be their largest active donor. That's right. התורם הגדול ביותר של ארגון הבריאות העולמי זה האיש הזה, זה ביל גייטס. אוקיי? ולאיש הזה יש אינטרסים. הוא הולך להביא לנו את החיסון של מודרנה, שהוא מימן בעצמו. והוא השקיע, זו השקעה כלכלית, השקעה כספית, זו השקעה של ביל גייטס. והוא צריך להשפיע על ארגון הבריאות העולמי כדי שהם יכריזו על מגפה עולמית, כדי שהוא יוכל למכור את החיסון שלו. וכמובן לממש את האג'נדות שלו. יש לו שתי אג'נדות, להרוויח כסף ולדלל את האוכלוסייה. זה האיש הזה. One out of every $10 that the WHO gets is from the world's second wealthiest man. So should we be concerned about how much one man has maybe an outsized influence with an obviously corruptible entity such as the WHO? Joining me now is Cheryl Shumley, who is the Washington Times opinion editor, has been writing up a storm about all this. Cheryl, is all that money from Gates influencing how the WHO operates? Definitely. And thanks for having me, Laura, to talk about this issue that's really fallen under... לא אלאה אתכם. בכל מקרה, כל מה שקורה כאן זה שביל גייטס מחזיק את המושכות על הסוס של ארגון הבריאות העולמי. יש לו הרבה מאוד כסף ויש לו אג'נדות והוא חדור מטרה. האיש הזה חדור מטרה והוא אפילו לא הדור הראשון למטרה הזאת. אבא שלו היה אחראי על ארגונים שבעצם משפיעים על מבנה המשפחה. הוא עוד אז רצה שהילדים יגודלו ויחונכו על ידי הממשלה ולא על ידי ההורים שלהם. כבר אז הוא פעל לדברים כאלה. וביל גייטס הוא בסך הכל עוד שלב בשרשרת, אוקיי? הוא לא סתם איזה מיליונר שזכה לנהל את מייקרוסופט וגנב את רעיון העכבר מאפל, ממש לא. הוא אדם שנכתב לו בדפי ההיסטוריה הרטרואקטיבית של כל מה שקורה לנו עכשיו, להיות אחראי על הדבר הזה, על הפלנדמיק, על המגפה המדומיינת הזאת. הרי כולנו רואים מה קורה בפייסבוק עכשיו, אנחנו רואים אנשים שהולכים לבתי חולים, למחלקות קורונה ריקות לחלוטין, לעמדות של מבדקי קורונה, בדיקות ריקות לחלוטין, אין אפילו אחים, אין צוות רפואי, אין סגל, אין אף אחד שבאמת עושה את העבודה בשטח, כלום, כל שכן אין חולים, וכל החנייה ריקה, אין מכוניות בכלל, ולא מדובר בסגר, לא מדובר בזמנים של סגר, אלא בזמנים של הרבה לפני הסגר, בזמנים של מגפת C. המקומות ריקים, בתי החולים ריקים, מחלקות קורונה ריקות. איפה יש מחלקות קורונה מלאות? בדיווחים של חדשות. דיווחים של תחנות החדשות, של התקשורת, שאובייסלי מישהו מחזיק אותם בביצים. מישהו אומר להם על מה לדווח. ויש פה שרשרת מאוד ארוכה של שקרים והטיות והונאות, על מנת ליצור איזשהו אפקט בתודעה הכוללת, שכולם יחשבו שיש כאן איזו מגפה מסוכנת, ושכולנו תחת סיכון מאוד גדול, וחייבים לסגור אותנו עכשיו בבית. אז נהדר, אבל בזמן הזה שאנחנו סגורים בבית, אף אחד לא אומר לנו שהם מפזרים אנטנות חדשות בכל הארץ, וזה לא מפליא אותי גם שדברים כאלה קורים. יש תוכניות שמתגבשות מתחת לאף של כולנו, על מנת שאנחנו נחשוב שקיימת כאן מגפה, וכל הכבשים ירוצו עם המסכות שלהם כמו מטומטמים. אוקיי? אז מי שעוד לא יודע, מדובר פה בסדר עולמי חדש, מדובר פה במשהו שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו, והרבה יותר קדום מכל מה שראיתם עד עכשיו. סדר עולמי חדש מדובר גם בתקשורת וגם בקרב האליטות והאנשים שמחזיקים את העולם הזה בביצים עוד לפני 100 שנה. אוקיי? כך שכל מה שקורה עכשיו תוכנן מראש. לא רק באיבנט 201 שהיה בסוף 2019, שהם תכננו את כל הרעיון הזה של הפנדמיק, בדיוק מה יהיה, כל מדינה מה תעשה, כל אחד עם התפקיד שלו, אנשי מפתח וכל הדברים האלה, הכל תוכנן עוד כמה חודשים לפני פרוץ כביכול מגפה. אוקיי? אז, וזו הייתה החזרה הגנרלית, כי
לפני כל הופעה גדולה צריך לעשות חזרה גנרלית. איבנט 201 זה בדיוק מה שזה, חזרה גנרלית לפני הופעה. אז כל זה בעצם על קצה המזלג של מה זה סדר עולמי חדש. המטרות הן אג'נדה 21, אג'נדה 2030. באופן כללי, וככה לתת לכם רק כותרות, אג'נדה 21, המטרות שלה זה דילול אוכלוסייה ושליטה באוכלוסייה. אלה שתי המטרות הגדולות. אחראים על זה הקודקודים הגדולים ביותר של העולם. אני מדבר על גם ביל גייטס כמובן, הנרי קיסינג'ר, טד טרנר, אנחנו מדברים על כל משפחת רוטשילד, על רוקפלר, על כל האנשים שמחזיקים את העולם הזה בביצים. אני מדבר איתכם מהצבא והפוליטיקה העולמית של כל המדינות עד לפדרל רזרב, ואנשים שאשכרה מדפיסים כסף כדי להניע את העולם הזה. אז באופן כללי אנחנו עומדים פה על הונאה מאוד מאוד מטורפת. זה כמו לגלות שאמא ואבא הם רוצחים סדרתיים. ממש ככה. כי כל מה שקורה כאן זה שההנהגה שלנו, שהנהיגה אותנו עד עכשיו ושמחנו עליה, בעצם מכוונת עכשיו את התותחים לכיוון שלנו. אנחנו המטרה, חברים. אוקיי? אז עכשיו אני באמת מציע לאנשים להתחיל להתעורר ולהבין מה קורה כאן, כי עוד מעט כבר לא תהיה לנו דרך חזרה. המטרה להעיר כמה שיותר אנשים ולשפוך כמה שיותר אור על הסוגיה הזאת, כי עוד שנייה באמת שיהיה כבר מאוחר מדי ולא נוכל לחזור לאחור. זהו, חג שמח.